הרפורמה במשק החשמל יוצאת לדרך, ומטרתה פיתוח משק החשמל, חיזוק התחרות והתייעלות של משק החשמל לטובת ציבור הלקוחות. הרפורמה גובשה בהובלת משרד האנרגיה ומשרד האוצר ובשיתוף חברת החשמל וההסתדרות, ובמסגרתה ימכרו 5 תחנות כוח ליצרניות חשמל פרטיות. חברת החשמל תרחיב את השקעותיה בפיתוח רשת החשמל הארצית בהשקעה של כ-3 מיליארד שקלים בשנה. חלקה של חברת החשמל ירד עד שנת 2025 לפחות ממחצית ייצור החשמל המשקי. היקף הייצור בגז טבעי יגדל מאוד, וכך תופחת פליטת המזהמים בכ-90% ותתאפשר סביבה נקייה יותר. תחום תכנון וניהול משק החשמל יצא מידיה של חברת החשמל ותנהל אותו חברה חדשה ועצמאית בשקיפות מלאה ובתחרות. הרפורמה תתרום לביטחון האנרגטי של אזרחי המדינה בשגרה ובחירום. מידע נוסף על הרפורמה זמין באתר חברת החשמל. איתכם בכל רגע.